החלון נסגר, נשארת בשחקר למרות כל השמועות, אתה מבואס מהעניין, או שהגרלת ליגת האלופות בעצם משאירה אותך אופטימי להישאר בחוצה? לא, לא מבואס. הגעתי למועדון הזה לפני שנה וחצי, ואני מרגיש, וכולם רואים את זה, שעשיתי התקדמות אדירה שם. אני נמצא במועדון מאוד גדול, המועדון הכי גדול באוקראינה, שכל שנה מגיע לליגת אלופות, וראו גם שנה שעברה איזה קבוצה אנחנו ובאיזה מקום אני נמצא. אני בטוח שהמעבר הזה לקבוצה יותר גדולה יקרה מתישהו. ממועדון כמו שחטר מגיעים לקבוצות הכי גדולות, בלי כל כך מעברי ביניים. אני בטוח שזה יקרה יום אחד, ויכול להיות שזה יקרה עוד שנה, עוד שנתיים, אי אפשר לדעת. עד כמה אתה נזהר שלא לבוא במגע עם אף שחקן בעקבות הקורונה, גם בשחטר ועכשיו גם בנבחרת? האמת לשחטר זה הגיע רק לפני יומיים זה הגיע אלינו, הקורונה. עד אז לא היו נדבקים. וזה מצב מעצבן ולא קל, אבל אנחנו גם במועדון אנחנו תמיד כולם נזהרים. תמיד שמים מסכות, תמיד עם אלכוג'ל. וכמובן אחרי ששמענו ששני שחקנים נדבקו, אז היינו קצת בהיסטריה, וכמובן גם אני, כי פחדתי שאני גם נדבקתי ושאני אפסיד את המשחק החשוב ביום חמישי. אני שמח שצאתי שלילי, ועדיין אני שומר על כל הדברים, יותר מבדרך כלל, כי עדיין יכול להיות שאני מקווה שלא, שבעתיד אני ארגיש איזה משהו, אז אני מנסה לשמור כמה שיותר מחוץ למגרש. אתה יכול קצת להרחיב על באמת אותן שעות שחיכית לתוצאה ובאמת ידעת מה תהיה המשמעות אם תצא חיובי? אז כן, אתמול בבוקר עשיתי בדיקה וכמובן שלא הייתי יכול לטוס עד שאני אתברר כשלילי. אני יכול להגיד שכבר הגעתי לשדה תעופה והייתי ככה מרוחק מכולם ועדיין לא קיבלתי את התשובות כי לא הייתה טיסה היום למחרת, אז זאת הייתה הטיסה האחרונה שלי כנראה להגיע. והתוצאות הגיעו ממש איזה שעה וחצי לפני הטיסה, ואיך שקיבלתי את התוצאות שזה שלילי, אז הייתה בי הקלה מטורפת, ונכנסתי ככה בחיוך, והיו לי שלוש טיסות, והגעתי לפה אתמול בלילה. בקמפיין הזה יש ציפייה ממך, ציפייה אולי שלא הייתה בקמפיין הקודם, ציפייה שתוביל את הנבחרת, בטח אחרי שני המשחקים האחרונים. אתה מוכן לזה ברמה האישית? תמיד חלמתי להיות חלק מנבחרת ישראל וחלק משמעותי. אני חושב שהגעתי לנבחרת כבר בגיל 17-18, וכמובן שלא הייתי יכול להיות חלק משמעותי מההתחלה, אלא ככל שאתה מתבגר וככל שאתה מתפתח כשחקן, אז אתה נהיה שחקן יותר טוב, יותר משמעותי, ואני שמח שהתחלתי להיות שחקן משמעותי בנבחרת. אני שמח שיש ממני ציפיות, אני אוהב את הציפיות האלה. אני חושב שכל שחקן היה רוצה שיהיו ממנו ציפיות, כי זה אומר ש... הוא עושה דברים בצורה טובה, ואני רוצה להיות שחקן משמעותי בנבחרת עכשיו ולעוד המון המון שנים קדימה. אני רק בתחילת דרכי, אני משחק בנבחרת עם שחקנים נהדרים, כמו כל השמות שאתם מכירים, רן, מונס וכולם, ביברז, שהם משחקים המון המון שנים בנבחרת, ואני לומד מהם ומנסה לעזור להם כמה שאני יכול. שני המשחקים הקודמים, הנבחרת הייתה מאוד דומיננטית, במיוחד במשחק השני מול סלובקיה. אבל היה נראה שמשהו במסירה האחרונה קצת תקוע. איך משפרים את זה בנבחרת? וגם אתה ברמה האישית, האם אתה עובד על זה יותר באימונים? אני מאז שתמיד ניסיתי לשפר את הדבר הזה, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב לשחקני התקפה, ודבר מאוד מאוד חשוב בשבילי להגיע ליותר מצבי התקפה ולשפר את המסירה האחרונה. בשני המשחקים האחרונים זה לא קרה בצורה טובה אצל הנבחרת ואצלי, אבל זה בסדר, זה היה משחק אחד או שניים, ואנחנו מנסים לשפר את זה. אני באופן אישי תמיד מנסה לשפר את זה. אני חושב שבמשחק האחרון היה לי אולי איבוד כדור אחד כל המשחק, ולקחתי המון סיכונים, ואז מביתה שתיים שהיו קצת גבוהות, אז כולם אומרים, אין, הוא לא יודע לבעוט לשער, שאני חושב שזה לא נכון, אבל תמיד טוב לעבוד על הדברים האלה, ואני רוצה להשתפר בכל האספקטים, ובמיוחד בזה. כמה קשה לך לשחק בעמדה שלך בנבחרת ולא באגף, כמו שאולי אתה רגיל? אז בהתחלה זה היה לי קשה, כי זו שיטה שהיא קצת שונה בשבילי, משיטות שאני משחק בדרך כלל, וככה התפקיד המקורי שלי אין אותו בשיטה הזאת. אבל אני יכול לשחק גם בקישור, ואני מנסה
ללמוד איך לשחק בתפקיד הזה, וללמוד איך אני יכול לעזור לנבחרת בצורה הכי טובה שאני יכול מהתפקיד הזה, ולהיות משמעותי גם בו. וזה שאין את התפקיד שלי בנבחרת זה לא תירוץ, אם אין את התפקיד שלי אז אני אשחק תפקיד שהוא קצת אחר, ואני עדיין אנסה להביא את האיכויות שלי. לאיזה סקוטלנד לדעתך אנחנו מצפים הפעם להבדיל מהמשחק הראשון? האם יש איזושהי ערכות שהיא צריכה להיות שונה? האם אתה חושב שהסקוטים יגיעו אחרת ממה שהם היו לפני חודש? יכול להיות שהם יגיעו קצת אחרת, יכול להיות שהם יגיעו עם קצת מוטיבציה, כי זה משחק הרבה יותר חשוב מהמשחק הקודם, יכול להיות שהשחקנים שלהם נכנסו לכושר יותר, משחק יותר טוב, יכול להיות הרבה דברים. אנחנו צריכים להתמקד קודם כל בעצמנו, אך גם להתמקד בהם ולעשות את ההתאמות מהמשחק הקודם, לבוא בכל הכוח, לבוא כמו שבאנו במשחק הקודם, ואפילו עם יותר רצון, עם יותר הכל, כי זה באמת משחק של... משחק כל כך חשוב, אני לא צריך להגיד את זה, ולנסות לנצח את המשחק, זאת המטרה. הרבה תולים תקוות בהתקפה שלנו שנמצאת באמת בכושר מצוין, אתה מאוד דומיננטי במשחקים האחרונים, עדיין לא כבשת במדעי הנבחרת. מה זה יעשה לך לכבוש שער באמת במשחק כל כך דומיננטי ומשמעותי? כן, עדיין לא כבשתי במדעי הנבחרת וזה ככה יושב לי. אני מת להפקיע כבר בנבחרת, ואני מקווה מאוד שזה יהיה במשחק הקרוב או במשחקים הקרובים. אם אני אפקיע במשחק הקרוב, זה יהיה תחושה כל כך מדהימה, א', גול ראשון שלי בנבחרת, וב', במשחק כזה חשוב, אז אני מתפלל לאלוהים ומקווה שזה יקרה. ווילי אומר כל הזמן שהמסלול שלך הוא מסלול חובה כדי לשפר את הכדורגל הישראלי. האם אתה חושב ששחקן עם פוטנציאל חייב לעזוב לאירופה כבר בגיל צעיר, בגיל 21, כדי לקדם את ההתפתחות שלו ושל הכדורגל הישראלי? אני חושב שזה דבר מאוד מאוד חשוב, ואני חושב שהלוואי בו היה קורה יותר, ששחקנים בגיל 18, 19, 20 היו יוצאים כמו שאני יצאתי, אבל הנסיבות הן מאוד קשות. קבוצות מאירופה לא ממהרות לשים על שחקנים הישראלים כל כך הרבה כסף, ויש גם את העניין של הצבא שמאוד קשה לצאת בגיל מוקדם. אני שמח שהייתה לי את האפשרות לצאת ושקבוצה שמה עליי את הסכום שדרשו עליי, אבל התמזל מזלי ויש הרבה שחקנים שאולי בשלים ויכולים לצאת, אבל הרבה פעמים לא שמים עליהם את הסכום הנדרש, או שהקבוצות לא משחררות אותם, וזה בסה. אבל אני אישית, וככה גם כולם חושבים, שככל שיהיו לנו יותר שחקנים שיוצאים בגיל מוקדם מישראל, ומגיעים לקבוצות באירופה, קבוצות גדולות, או קבוצות פחות גדולות, זה רק שפר את הכדורגל הישראלי. לפני שנתיים היינו ביותר מלא כאן בסקוטלנד, ושמנו 3-2, לפני חודש גם היינו ביותר מלא, יצאנו בתיקו 1-1. מה גורם לך להאמין שדווקא ביום חמישי שנגיע בהרכב שהוא לא מלא, בהרכב די חסר, אנחנו יכולים לעשות את זה ועוד במה ניתן? קודם כל אני מאמין בשחקנים שאני משחק איתם, אני נמצא איתם באימונים, אני רואה אותם במשחקים, אני מכיר אותם ואני יודע מה האיכויות ומה אנחנו יכולים לתת. אני יודע שבמשחק נתון הכל יכול להיות, וראינו את זה גם במפגשים הקודמים. אמנם משחק אחד נגמר 3-2, משחק אחד נגמר 1-1, ורואים שהכוחות, וגם משחק אחד ניצחנו בארץ, חשוב להזכיר, אז רואים שהכוחות הם פחות או יותר שווים. אולי הם קצת פייבוריטים כי הם משחקים בבית, אבל זה לא אומר שהם הולכים לנצח את המשחק הזה, זה לא מבטיח להם שום דבר. אנחנו נבוא, נעשה את כל מה שאנחנו יכולים בכדי לנצח. איך זה משפיע על השחקנים, העובדה הזאת שכל רגע יכול להיגרע שחקן מהסגל, ברמה המנטלית, זה עושה משהו? זה מבאס, מבאס מאוד. אני יכול להגיד שאני, היו לי את החששות האלה עד עכשיו, וזה מאוד קשה, כי אתה יודע שבכל רגע נתון אתה יכול לצאת מהסגל בגלל נגיף שיש לך בגוף, ואתה לא, אין לך מה לעשות עם זה. לא שיש לך פציעה, אולי אתה יכול לעלות עם איזו זריקה או משהו, אין שום דבר שאתה יכול לעשות עם זה, וזה מצב מאוד קשה בעולם, וברור שגם בכדורגל, ואנחנו צריכים ללמוד לחיות עם זה. תודה רבה. בכיף.